ערב טוב, רבותיי. עברנו את כל חגי תשרי, כמו שמורים. עברנו ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות ושמחת תורה, שם מרחם. איך כתוב בפסוק? עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. עם ישראל נמצא בצרה גדולה, ממש בצרה. איך כתוב שם? שפכו דמם סביבות ירושלים ואין קובר. עוד לא קברו אותם, הכל נמצאים זרוקים שם, רבותיי. אמרתי היום בשיעור, אמרתי, הדבר הזה שקרה, מה שקרה, 80 שנה לא קרה, זה היה לפני 80 שנה בשואה. זה המראות של השואה היה בדיוק ככה, 80 שמה. מי השואה עד עכשיו? לא היה דבר כזה שעשו ליהודים. דברים כאלו, בצורה הכי גרועה. אני אומר, הדבר, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים באמת, איך כתוב שם, עצר היה ליעקב מניו, שאנחנו בעצמנו, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להתעורר. לא נגיד שמה ולא שמה, כל אחד ואחד, איפה שנמצא, צריך להתעורר. זה דבר שתלוי בכל עם ישראל. אתם רואים, הנה קראנו ביונה. הקדוש ברוך הוא אמר ליונה, לך לנינווה. יונה בהתחלה לא הלך, כשהוא הלך לנינווה, איך כתוב שם? מטעם המלך. מה היה מטעם המלך? המלך ציווה זאת, הוא אומר לכולם לעמוד ולהתענות ולעזוד. איך כתוב שם פסוק? והיה השם את מעשיהם, איך שכולם התעוררו, היו גויים. אבל בדברים שלהם, אם התעוררו בתשובה, באמת הקדוש ברוך הוא, בתשובה שלהם, באמת לא החריב את נינווה. אנחנו לא, רבותיי, אנחנו יותר מהגויים. מה זה הגויים? מה זה נינווה? נינווה זה גויים. עם ישראל, אימנת, אין הכוח של עם ישראל זה בפה. זאת אומרת, איך הרבנים היום אומרים, כל אחד ואחד צריך להתעורר. כל אחד צריך לקבל על עצמו, לקבל על עצמו. כל אחד צריך לראות בבית שלו, מה צריך לתקן? יש אחד צריך לתקן, להתחזק בשמירת שבת. אחד להתחזק, זאת אומרת, בתפילות, יותר תפילות. ואחד במאכלות, הבנת, שלא יהיה, ובצניעות, בצניעות, היום שם לכם, הצניעות של הבנות, הבנת, מעל כל עבר, כל אחד ואחד צריך להתחזק. אם אנחנו לא נתחזק, החיזוק שלנו זה הצלה שמה. עם ישראל, הכוח שלו, בכוח של עם ישראל זה בתפילה, וזה, אני אומר, כל אחד צריך לקבל עצמו, המדינה גם, חצי המדינה לא עובדים, אז כדאי יותר לבוא, אחד שיכול לקרוא קצת תהילים, לקרוא קצת פרקי תהילים, קצת תפילה, קצת צדקה. רק בדברים האלו, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. וזה מה שאנחנו אומרים, עת צרה אל יעקב, וממנה יבשע. מה פירוש ממנה יבשע? מתוך הצרה יש ישועה. תראו, עד עכשיו, בשם מנחם, איזה פירוד היה, איזה מחלוקות היה. תראה, עכשיו, הגיעה הצרה, התחברו. למה צריך להגיע למצב כזה? למה צריך להגיע? אבל, הבנת, עד רבה, שראית, מהצרה הזו, תראה, יש התחבזות. איך עם ישראל אחד עוזר לשני? לך תראה, כל מי שבאת, בכל מקום שהחיילים הולכים, עם ישראל הולך ונותן ונוזם. זה בעזרת השם, כל הדבר, החיבור הזה, זה באמת עם ישראל יבשע, יבשע. אנחנו נתחיל בעזרת השם, ספר בראשית, עשינו בשמחת תורה, עשינו סיום התורה, ואנחנו מסיימים ולא סוגרים, אלא מסיימים ושוב חוזרים וחוזרים וחוזרים. כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הזוהר הקדוש אומר, בראשית ברא, התורה, השם ברא את העולם בשביל התורה שגם נקראת ראשית. כל מעשה הבריאה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה הוא צריך? כל זה בשביל התורה, כך אומר הזוהר הקדוש. בראשית, זה כך בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים ואל לא שמתי, אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי את העולם. אבל אם לא ילמדו תורה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, העולם יכול להיחרב. בשביל זה גם הזוהר אומר שהעולם הוא עשוי כגלגל, עגול. למה הכדור הארץ עגול? למה הוא עגול? למה הוא לא מרובע? הוא אומר למה? שזאת אומרת שיהיה בכל שנייה יהיה לימוד תורה. כשיש פה אור ולומדים, בצד השני של הכדור זה חושך, ישנים. וכשם לומדים, פה יהיה אור. בכל שנייה ושנייה שיהיה בעולם לימוד תורה, כך אומר הזוהר, בשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם בצורת גלגל, שבכל מקום יהיה תורה. שאם יהיה רגע אחד בלי תורה, העולם יכול להתבוטט. בבריאת העולם, דבר מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא ברא שישה ימים את העולם. וביום השביעי, מה הוא ברא? מה הייתה ביום השביעי? הוא ברא את המנוחה. זאת אומרת, באה השבת, באה המנוחה. זה מה שכתוב, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. הקדוש ברוך הוא, אחרי כל השישה ימים, עמד וברא היום השביעי נח, לא עשה כלום. לא חלילה שהקדוש ברוך הוא היה צריך ללכת ולברות את העולם בכלים, במשהו, במאמר פיר. איך כתוב? בעשרה מאמרות נברא העולם.
עשר פעמים כתוב ויאמר השם ויאמר ויאמר. כתוב תשע, אחד הבראשית זה גם ויאמר. הקדוש ברוך הוא ברא בפיו של הקדוש ברוך הוא נברא, העולם הגדול היפה הזה בפיו. וביום השביעי מה? כתוב ויאנח השם ביום השביעי, ויחל אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו. הקדוש ברוך הוא ברא את היום השביעי, הוא קידש. ולא רק שקידש, הוא ציווה אותנו גם שאנחנו נקדש את יום השביעי. השבת שאנחנו עושים כל שבת ושבת, אם תקחו, זה אותו שבת של מעשה בראשית, השביעי, זאת אומרת. אם תיקח את השנים של העולם, תחלק אותם לשבע, השבת הזה מאז עד היום זה היום השביעי. אצל החגים זה לא בדיוק באותו זמן. החגים, עם ישראל קובע את החגים. אשר תקראו אותם במועדם, עם ישראל קובע. אבל שבת זה הקדוש ברוך הוא קבע את השבת הזה. בפרשה מובג, יש הרבה דברים בפרשה. אחד הדברים שקשה להבין אותם, הקדוש ברוך הוא קרא לאדם הראשון. אמר לו, אתה רואה את העולם היפה הזה? אתה רואה, כן. אמר לו, תשמע, הכניס אותו לגן. אמר לו, מכל העצים האלו שלך. אבל מה, מעץ הדעת עשו לך, כי מעץ הזה לא לגד בו, כי ביום אכולכם ממנו תמותו. כך הוא אמר לו, זה ציבור, כך אמר השם. ובאמת, האדם הראשון לא נגע, והשם, האדם הראשון אמר את זה גם לחווה. חווה גם ידע את זה. מה עשתה חווה? באה נחש ופיתה אותה. פיתה אותה ונתן לה לאכול. אמר לו, מה אמר לכם? אתם יודעים, אם, הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתם גם תאכלו מפה, תהיו כמו אלוהים, תאכלו לעשות. דחף אותה לעץ, היא עשתה טעות, היא אמרה, השם אמר לא לגעת בעץ. השם לא אמר לא לגעת, אמר לא לאכול. היא אמרה לו ככה, הנה, דחף אותה, לא קרה לך כלום. גם תוכלי, לא יקרה לך כלום. בסדר, היא אכלה, וראתה שלא קרה כלום, נכון? באמת לא קרה כלום. כשבאה לאדם הראשון, מביאה לאדם הראשון לאכול. למה הביאה לו לאכול? מה? אבל היא לא מתה, אתה רואה שלא קרה כלום. אתה רואה, למה היא צריכה לבין? למה? אתה רואה, היא לא מת. אלא הבנת, כשאדם, יש לאדם, הבנת, אדם יכול, הבנת, ארום כאדם קרב לעצמו. אם אדם שומע דבר נכון, היא ראתה, אבל היא אמרה, אולי, מה? אולי תמוד, מה יקרה? אדם הראשון, הרש"י כותב, היא אמרה, מה, היא תמוד, ובעלה ייקח אישה אחרת? פחדה, היא לא עשתה. אבל איך זה ייתכן, אבל עומד. זה ראיתי מעשה באחד הספרים השבוע, אומר, שפעם אחת באיזה מדינה מסוימת, היו מחוזות, כמו פה, יש מדינה ויש ערים. בא אחד, ראש עיר אחד, לפני המלך, אמר לו, תשמע, בעיר שלי יש איזה יהודי צדיק אחד, הוא יודע עתידות. מה שהוא אומר, כמה מתקיים הדבר הזה. אמר לו, כן, יהודי, תביא אותו אליי. כשאתה בא, אמר לו, כשאתה בא למלוכה, תביא אותו איתך. הגויים, כמה שהיה, שונאים את היהודים. יהודי, דבר כזה, הביא אותו. פעם אחת הוא בא, הביא אותו למלך. המלך העמיד אותו, אומרים שאתה יודע עתידות. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אתה אומר את האמת, כן, כן, אם לא יש לי כאן אקדח, אני אורג אותך פה ליד כולם. שאלתי שם. הוא אומר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. תגיד לי, מתי אתה מות? הוא שואל, המלך שואל את הצדיק הזה, מתי אתה צריך למות? כולם מסתכלים. מתי שהוא יגיד, אם הוא יגיד מחר, המלך יוציא את האקדח להרוג אותו. הנה, הנבואה שלך לא נבואה. הלו, מה אמר היהודי הזה, היה חכם? אמרתי, יודע מתי, אני אגיד לך דבר. ברגע שאני אמות, אתה מת אחריי. המלך הכניס את היד שלו לאקדח, להוציא. והיד התייבשה, הוא שמע, הוא שם לב, מה הוא אומר? הוא פחד להוציא את ה... זהו, הוא פחד. הוא אומר, תראה מה הוא אומר. היינו השרים שישבו שם, אמרו, אדוני המלך, תוציא, תהרוג אותו. אמר לו, אדוני, ילך לבית. אמר לו, טיפשים, ראיתם מה הוא אמר? הוא אמר, ברגע שהוא ימות, אני אחריו. ואם הנבואה שלו תתקיים, אני אמות. לא ייגע בו, הבנת? זה מה שפחדה, גם אותה דבר חווה. נכון, שהיא לא קרה לה כלום, אבל אמר אולי תמוד מה יקרה, על האולי הזה היא באה וגם נתנה לאדם, לבעלה לאכול. היא אמרה, אם אני זה... הדבר מאוד מעניין, הבנת, מה פתאום האדם הראשון צריך לאכול מעץ? לא, יש לך כל הפרדס מלא. דווקא פה, מה, אדם הולך לשוק, אוכל כל הכהנת, כל הפירות. למה? יש איזה יצר לאדם שאומרים לו לא, ודווקא הוא רוצה. כתוב, יש דבר כזה בנביא, למשל, כשדוד המלך מת, הוא ציווה את שלמה המלך מה לעשות, נתן לו כל מיני ציוויים. באחד הציוויים הוא אמר לו, תשמע, יש שימי בן גרה הזה, תשמע, שימי בן גרה, כשאני רדפתי, האלה בתוך הרדיפות, בא והוא כללה נמרצת. והשומרי ראש רצו להרוג, אמרתי, אל תרגו אותו, השם אמר לו לקלל, אבל מה, אני משאיר את זה בידך. אתה ועשית כחוכמתך, תראה מה לעשות.
אל תהרוג אותו, אבל תראה מה לעשות לו. שלמה, מה יעשה לו? אבא שלו אמר לו, אל תהרוג ועשה את כל חוכמתך. מה הוא יעשה? היה שלמה חכמה, אמר לו, קרא לשמי, תשמע, אני יודע מה עשית לאבא שלי, אתה חייב מיטה. אני לא הורג אותך, אבל דבר אחד אני אומר לך, אתה גר בירושלים, לא תצא מירושלים. ברגע שאתה יוצא מירושלים, דמך בראשך. נו, יותר מזה. ברגע שהוא יוצא מירושלים, מה הוא עושה? הוא מפר את פיו המלך, הוא עובר על מצוות המלך, חייב מיטה. עבר שנה, עבר תקופה, פתאום אמרו לשלמה המלך, שמי בן גרה הלך, עזב את ירושלים, הלך אחרי העבדים שלו. קרא לו, ובאמת שלח להרוג אותו. למה יש לך לצאת? אמר לך, לא, שלמה המלך אמר לך, מה חסר לך בירושלים? יש אנשים עד היום, נולדו בירושלים, לא יוצאו, מתו שם בירושלים, מה קורה, הבנת? אבל יש טבע לאדם, כשאומרים לו לא, הטבע שלו אומר לו כן. ובאמת, זה מה שהיה אצל אדם, הכל היה לו, אבל הטבע שלה היא לא יכלה, וזה מה שקרה. אז אני אומר, אני לא רוצה להאריך, פשוט כולם נמצאים במתח, עם ישראל נמצא בצרה, אבל אני אומר, הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה תורה ומצוות. שום דבר לא יגאל אותנו, שום דבר. החסד הגדול, החסד שעם ישראל עושה היום, התחברו, אתם רואים, כל אחד בא לעזור לחיילים, לעזור אחד לשני, לעזור. תדעו לכם את זה. עם ישראל, הניצחון שלו במה? בתורה, במצוות וחסד. היא רצון שבאמת אנחנו נתפלל, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהתסבוכת הזו, השם אליכם, תראו מה שקורה, כל אחד רואה בתמונות, איזה דברים שלא, לא ראו דבר כזה. אנחנו נתפלל בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יבטל את הגזירה מעל ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.